אוקיי, אז יש לנו שאלות מהפייסבוק 8 ו-12. האמת שאת 8 התחלתי לפתור, ואז קלטתי שזה לא מקליט, אז יש לי את ההתחלה. אז אור הסוד של משולש הם 10, 11 ו-18, ורוצים למצוא את הגובה לעצלה הקטנה. אז כן, אז 11, 18 ו-10, והנה הגובה לעצלה הקטנה, AC, שזה 10, ורוצים למצוא את H. אוקיי, אז אנחנו רוצים למצוא את h. אם יהיה לי את alpha, אז זהו, נכון? כי h חלקי סינוס alpha יהיה שווה ל-18 חלקי סינוס 90, שזה 1, שזה 18 חלקי 1. בסדר, אבל כל זווית שהייתה פה זה היה בסדר. אני כן צריכה למצוא את alpha, אנחנו נעשה את זה בעזרת משפט הקוסינוסים. אז 11 בריבוע שווה ל-10 בריבוע ועוד 18 בריבוע מינוס 2 כפול 10 כפול 18 קוסינוס alpha. מבודדים את קוסינוס alpha, זה כבר עשינו נראה לי. מספיק פעמים בשביל שזה יהיה בסדר. למה הוא נתקע פה? הוא חשוב, מקווה שהוא מקליט. אז קוסינוס אלפא שווה 11 בריבוע מינוס 10 חלקי זה. מקבלים, כן, במחשבון 0.84166, כשעושים קוסינוס, כן, שיפט קוסינוס של הדבר הזה, מקבלים 32.68 מעלות. זאת אומרת, אלפא שווה 32.68 מעלות, וזהו, יש לנו בעצם את החישוב שאנחנו צריכים. h חלקי סינוס 32.68 מעלות שווה ל-18 חלקי סינוס 90, שזה בעצם 18. אז זהו, אז h שווה ל-18 כפול סינוס 32.68 מעלות. אני אעשה רגע פאוס, אני אחשב את זה במחשבון. אוקיי, אז הנה, למשל אפשר לעשות את זה בוולפורם אלפא, אם כל מה שיש לכם זה מחשב בלבד. אז 18 כפול סינוס 32.68 מעלות זה 9.719, וזאת התשובה, זה h, 9.719. אוקיי, אז בואו נעבור לשאלה הבאה. בהנחה שהוא יעבוד לנו המחשב. יאללה, נעשה פאוס, הוא משום מה איתי. אוקיי, אז השאלה השנייה היא אורכי בסיסה של טרפז הם 7 ו-12 והשוקיים זה 4 ו-6 וחשבו את השטח. אז 7, 12, 4 ו-6. 7, 12, 4 ו-6. אוקיי, אני נדמה לי שהזכרתי שעדיף לעבוד בלי גבהים כל עוד אפשר, זה פשוט יהיה לכם יותר מהר בבחינה. פה למשל אני יכולה להוריד מקודקוד B מקביל ל-AD. לכן אני מקבלת מקבילית. אז האורך של הדבר הזה הוא 4, האורך של זה 7, של נניח DK, אז האורך של KC הוא 5, כי הוא צריך להשלים את 7 ל-12. שימו לב שעכשיו אני במצב יותר טוב. אני יכולה למשל למצוא את האלפא הזאת, לפי משפט הקוסינוסים, ואז גם יהיה לי כבר את השטח של משולש BKC. בקשר ל-ADKB, אם יש לי את אלפא, אז גם ADK היא אלפא, ואז אני יכולה למצוא את השטח של משולש ADK. לפי הנוסחה אני מזכירה, שטח של משולש זה A כפול B כפול סינוס אלפא חלקי 2, כשאלפא היא הזווית בין A ל-B. בסדר? אז אם יהיה לי את ADK, BAK זה משולש חופף. בסדר, אז הנה שלושת המשולשים שלי, ובעצם אם אני אמצא את אלפא, אז יש לי כבר את כל מה שאני צריכה. אז שוב, אלפא לפי משפט הקוסינוסים, במשולש BKC, 6 בריבוע שווה ל-4 בריבוע ועוד 5 בריבוע מינוס 2 כפול 4 כפול 5 כפול קוסינוס אלפא. קוסינוס אלפא שווה ל-6 בריבוע מינוס 4 בריבוע מינוס 5 בריבוע, לחלק למינוס 2 כפול 4 כפול 5. שוב, אני אנסה לחשב בצד כמה זה.
82.82 מעלות. אוקיי, אז אחרי חישוב המחשבון מגלים שקוסינוס אלפא היה שמינית ואלפא היא 82.82 מעלות. אז אלפא היא 82, כן, אז זאת אלפא, 82.82 מעלות, ואלה גם השטחים. אז השטח של A, B, C, D שווה לשטח של 1 ועוד השטח של משולש 2 ועוד השטח של משולש 3. השטח של משולש 1 זה 4 כפול סינוס, 4 כפול 7 כפול סינוס 82.82 מעלות חלקי 2. אז צריך להכפיל את זה ב-2, כי זה גם שווה, זה שווה לפעמיים השטח של המשולש הראשון, אז כפול 2, ועוד 4 כפול סינוס אלפא כפול 5 חלקי 2. 4 כפול 5 כפול סינוס 82.82 מעלות חלקי 2. בסדר, זה אני כבר מניחה שאתם תסתדרו, ואם יש עוד שאלות, אז תודיעו לי.